נחל עוז. הוא אוהב ספורט כדורסל, והוא יצא לריצת בוקר. לילד קראו אריאל זוהר. ובערך ב6:30 הוא יוצא לרוץ. וכעבור 2-3 דקות יש אזעקה, הוא רואה שהוא לא יכול לחזור הביתה, נחל עוז זה ממש סמוך לגבול, ואז הוא נכנס לבית הסמוך, הבית הסמוך זה היה הבית של הקב"ט, קצין הביטחון, הוא רואה אותו, אומר לו, תיכנס, מהר, אני סוגר אותך בתוך הממד, אני חייב לצאת בגלל האזעקות, אני אחזור, אני אוציא אותך. הוא לא חזר, והוא לא הוציא אותו, ומי שהוציא אותו אחרי כמה שעות, ואז שהוא חזר, הייתה לו את השואה הפרטית שלו. אבא שלו, יניב זוהר, צלם עיתונות, לא היה. אמא שלו, יסמין, גם היא לא הייתה. האחיות שלו, קרן ותכלת, גם הם לא היו בחיים. הוא נשאר ילד יתום לבד. הסבא שלו בראשון, שסיפר לי את הסיפור שהייתי בראשון, לקח אותו. הוא היה ערב הבר מצווה. הוא היה חובב כדורסל. כל שחקני הכדורסל, הליגות, ה-NBA בארצות הברית, כולם באו, אמרו, בוא, מה אתה רוצה? בהן, משהו, כדורסל. והוא אמר, אותו ילד, שהוא רוצה דבר אחד. הוא יודע שבבית שלו יש את התפילין של סבא שהיה באושוויץ. והתפילין האלה, סבא לפני שנפטר נתן אותם לאבא, הסבא הזה. והוא רוצה, הוא מבקש אותם. הבקשה הזאת הגיעה לרב סרן חיים התמזגין. בא למח"ט, הימים ימי מלחמה, כדורים. הוא אומר לו, אני לא יכול לעשות את זה בשביל תפילין, אני אסכן את החיים. בסוף הוא אמר לו, אותו רב סרן, בחור דתי, זה הדבר, אני כבר 40 שנה בצבא, אבל זה הדבר הכי חשוב לי, אני מבקש. הוא אומר, אני נותן לך 6 דקות. אם אתה מצליח טוב, אני לא רוצה לסכן חיילים. הוא יצא עם הקריאה כמו הר הבית בידינו, הוא יוצא התפילין בידינו. והילד שנשאר יתום, ראה בזה מסוס חייו. כי ההנצחה אצלנו זה להמשיך את המסורת, להמשיך את מה שהאבות, את מה שהנרצחים רצו, אנחנו ממשיכים. קדיש, מה זה קדיש? למה אומרים קדיש? כי הוא היה צריך לקדש שם שמיים, הוא מת, אני ממשיך לקדש. אמר הראשון לציון, ואני רוצה רק לאחרות להחזיק. כאן במקום הזה, ראשי ישיבות, אלופי תורה, גדולי ישראל, אדמו"רים, צדיקים, איזה דור דעה היה כאן לפני השואה. וכולם, הארורים האלה, זה מה שהם רצו למחות. הם רצו למחות, להרוג אותנו, לא בגלל שאנחנו גרועים מהם, בגלל שהם ידעו שאנחנו טובים מהם. על ילד יהודי רואים את הישרות, את התום. בכל קבוצה של עין יעקב, קבוצה הייתה הרבה יותר מוסרית מכל הקלאבים שלהם. ועל זה הם רצו, עליך הורגנו כל היום. הדבר הראשון, כן, אנחנו חייבים להמשיך באור התורה, להפיץ את עוד ועוד ועוד את המאור של התורה. זוהי ההנצחה האמיתית. חשבתי שהוא דיבר מקודם על אפר. אפר זה גם האותיות של רפו. כך אנחנו מרפאים איתם. כך אנחנו ממשיכים אותם. אבל אני רוצה לומר אולי עוד מילה אחת. קראתי, יש מפעל קפה בארצות הברית. מאוד ידוע, בארץ לא מביאים אותו. סטארבקס. סטארבקס זה מפעל קפה גדול מאוד. והבעל הבית שלו, האווארד שולץ, מיליארדר, הודיע שהוא מפסיק לעבוד בזה, קצת. מפעל יש לו ב70 מדינות אולי. שאלו אותו למה. ואז הוא סיפר שאחד הדברים שהכי השפיע עליו בחיים, הוא לא ידע הרבה יהדות. הוא היה כאן בסיור בארץ. ובסיור בארץ, עם אנשי עסקים, הביאו אותם למקומות לא קונבנציונליים. אחד המקומות, ל100 שערים. פגישה עם ראש ישיבת מיר, רבי נתן צבי פינקל. זכר צדיק לברכה. והם יושבים שם בחדר ומחכים לו, והוא, אמריקאי, האנגלית ללשונו, מגיע אחרי זה, הוא אומר, ניוולדנו, כולו היה חולה פרקינסון. ואז אחרי שהוא מתיישב, הוא אומר, אני לא אקח לכם הרבה זמן, אנשי עסקים, אני יודע שטיים מזמני, אז אני אגיד בקיצור, אבל אני רוצה לשאול אתכם, מה הלקח שלכם מהשואה? והוא שואל, וכל אחד ככה מסתכל
כאילו שלא ישאל אותו כמו איזה מורה, ואחד אומר, זה לא יקרה עוד. הוא אומר לו, מי אמר לך? והשני עונה תשובה, אז הוא אומר, אני רוצה להגיד לכם, מה הלקח שלי מהשואה? הם הגיעו כאן, כמו שסיפרת בטוב טעם, נתן, באמת בצורה נפלאה, כאן, לרמפה, אחרי נסיעה בקרונות, לפעמים יום, יומיים, 3, בלי שתייה, בלי שירותים, לא יודעים מה זה יום, מה זה לילה, והם יוצאים פתאום בבת אחת, בלי החבילות שלהם, וכאן הם עומדים משמאלה, מימינה, וראינו את התמונות, ואז אלה שזכו, מגיעים לצריפים, כאן בצריפים, וכל אחד שישי מקבל סמיכה, כדי שהוא יתחמם. אומר להם, ואני אומר לכם, אף אחד לא לקח את הסמיכה לעצמו. נתן את זה ש5 האחרים גם התחממו. זה הלקח שלי מה זה יהודי. ולכן אני קורא לכם, גם אתם תחלקו את הסמיכה שיש לכם לאחרים. תנו אותה לאחרים. תחממו גם את האחרים. הוא אומר, זה פשוט שינה לי את כל התפיסה. אני שידעתי שהמבחן של האדם זה כמה כסף יש לו, כמה הוא עשה, אבל זה גם היה סוד ההצלחה הכלכלית. הגעתי, דבר ראשון לארצות הברית, למפעל הגדול, לקחתי את כל, אני רוצה לחלק את הסמיכה, את כל הפועלים שלי. אמרתי, אני רוצה לחלק. כל אחד שותף במפעל במניות. גם עזרתי להם, סייעתי להם. כמובן, אז כל אחד הרגיש שהוא בא לבית. זה סוד ההצלחה הכלכלית שלי. ועכשיו, גמרתי את זה, אני רוצה להמשיך לחלק את הסמיכה לעוד יהודים, ולכן עזבתי את המפעל. רבותיי, ההנצחה שלנו זה ההמשכיות. ההנצחה שלנו, איזה אנשי חסד שהיו, ואותם אנחנו צריכים. דיברנו, הזכרנו אתמול, גם הפצת של יהדות. כמה אנחנו על ידי שאדם עושה טובה לשני, אדם עושה חסד, אדם דואג לקהילה שלו, דואג בצורה הפרטית. כמה על ידי זה הוא מקדש שם שמיים. אברהם אבינו בשביל לקרוא את שם השם, והייתה אשל, דואג לו לאכילה, דואג לו לשתייה, ללינה. ואז אומרים לאברהם אבינו, תודה רבה אברהם אבינו. הוא אומר, אל תגידו לי, תגידו למי שאמר והיה עולם. כמה על ידי זה שרב דואג גם, אבל על ידי באמת להיות כאבא רחום, אבא חנון, והרסתיך לי באמונה הזכרנו, זה אחרי והרסתיך לי בחסד וברחמים, ודרך החסד, דרך הרחמים, אפשר להגיע לרסתיך לי באמונה. אני חייב לספר משהו אישי. אבא, זיכרונו לברכה, ובזה אני רוצה גם לסיים. אבא היה שריד יחיד, אבל באמת, אבא שלו היה רב בעיירה פה, לא רחוקה, אנג'יוב, אבל אבא נפטר, ואז הוא גדל אצל הסבא, סבא היה אדמו"ר מפשטבוש. דרך אגב, הוא היה יתום, אז אמא שלחה אותו לסבא. ושם גם דרך אגב גדלה הבדודה שלו, והם היו ממש כמו אחים. הבדודה הייתה, מי שלימים נהייתה, הרבנית מסטמר, אשתו של רבי יויליש. אז היא הייתה והם היו כבני דודים. אבל האבא סיפר לי, למה אבא שלו נפטר צעיר? כי היה שם בעיירה אחד שנפטר מקדחת, משהו מחלת מלאריה, והחברה קדישה לא היה אז את כל האמצעים הגנה, והם פחדו פשוט לגוע בו, לטפל בו. ואבא שלו רואה אותו כמת מצווה, אף אחד לא מוכן לטפל, והוא הלך וטיפל בו, ועשה לו את הטהרה, ואז הוא גם נדבק ונפטר בקיצור ימים. אבל אז האבא הוסיף לי ואמר לי, אני לא יודע אם צריך למות, אבל צריך לחיות בשביל לעשות טוב לשני. וזוהי ההנצחה הגדולה שלנו. ההנצחה שלנו שאנחנו נמשיך באמת, ועל ידי זה את אותם מה שהנרצחים והנספים שרצו, נגדיל בתורה, נגדל בחסד, ועל ידי זה יתגדל ויתקדש שמי רבה.